כמה קולות יש פה? הפעם זה לא מפה, משם? והמזוודה עכשיו? מה עוד הפתעה? כמה הפתעות? כן? לא, רגע, מי הגיע? מישהו? חנוכה זה עכשיו, נכון? חנוכה, שולחן. רגע, מי אתם? מי אנחנו? מי אנחנו? נו, תגידו לי אחרי זה. מי אנחנו? זה אשתי, אני אוהב אותה נורא. וקוראים לה חנה זלדה. ואני רבי קלמן. זה אני רבי קלמן. ראיתם מי הגיע אלינו? אתם יודעים מי הם? רבי קלמן ואשתו חנה זלדה. מעניין למה הם באו לגן שלנו. מעניין למה. מה אתם עושים כאן? מה אנחנו עושים פה? זה אנחנו צריכה להכין הלביבה לכבוד החג החנוכה. כמה הפתעות. חנה זלדה שלי. חנה זלדה שלי. חג החנוכה הגיע. את רואה כמה ילדים פה, כמה זה גן יפה מחושק כאן. את רואה? אז בבקשה, אני מבקש ממך נורא יפה. את יכולה להכין לי... מה להכין לי? את יכולה בבקשה להכין לי... נו, מה אתה רוצה שאני אכין לך? מה אתה רוצה? זה היה... איך קוראים את זה? מה היא תכין לי? ילדים, מה אני רוצה שתכין לי? סופגניה? לא, זה יהיה... מה אני אכין לי? נכון, אתה צודק, ילד חמוד. אז יכולה בבקשה להכין לי לביבה חמה ומתוקה, אין שום בעיה. כפיים ילדים אפשר. מה? אין לה קמח? תגידי לי, אין לך קמח במטבח? זה לא יכול להיות דבר כזה. זה לא יכול להיות. טוב, לא צריך. סוסה! תביא, סוסה, אני הולך לשוק, אני מביא לך קמח. אני הולך לשוק, אני מביא לך קמח. ביי ילדים. זה רבי קול, זה רבי נוחר על סוס, אין דבר כזה. רבי קול. תביא לך קמח. איפה היה? קמח כזה. אוי! יופי. בבקשה, חנה זלדה. הבאתי לך. זה לא, רגע. הבאתי לך, זה הקמח. כן, הנה הקמח. רבי קלמן, מה זה? מה הבאת לי? זה קמח! זה מלח, אתה טעית, רבי קלמן, מה יש לך? מה? איך אני יכולה להכין ככה לביבות? אתה טעית, רבי קלמן. זה מלח? יש לי קמח. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה כל דבר האנשים האלה לא מרוצות? אתה מביא להם את זה? זה כל הזמן מתלוננות. שום דבר אי אפשר לספק את זה. כל הזמן זה לא בסדר, זה לא צריך. אני לא אביא לך את זה. נביא לך קמח. בסדר, לא בעיה. לא בעיה. קמח, מה בעיות? אז רבי קלמן שימס את מותניו, חבש כובעו מעל מגפיו, בשוק הדוהר, קונה ומהר, זקן נח לבן והביתה חוזר. חנה זלדה! הנה חלום. הבאתי לך קמח. זה טוב עכשיו? יופי.
הזלדה אשתי האהובה, מחכים לך להכין נביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לאכול נביבה, חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אשתי היקר, אצלי במטבח, שמן לא נותר בעלי היקר, ואיך ניתכן להכין לביבה, עם שמן לי אין. שמן, מה בעיות? מה בעיות? אני אביא לך שמן, עכשיו שמן, קודם היה קמח. זה לא בזה, את לא יכולה להגיד כל דברים בפעם אחת. כל פעם אחת את לא קמח ולא שמן. תגידי את זה רשימת קניות מרוכזת, ואחר כך אני אביא את זה, וזהו. טוב, בסדר, נביא לך. נביא לך שמן. רבי קלמן, מה זה? רבי קלמן, זה לא שמן, זה אבן. אתה התבלבלת. אבן! אפשר לעשות לביבה עם אבן. לא. התבלבלת, תחזור לשם. אבן! סליחה, נורא, אני מצטער, זה לא. אתה מבולבל, היום אתה מבולבל. אני לא שמעתי טוב. אתה יובל המבולבל. מתי את אמרת שמן, אני חשבתי את אמרת אבן. אני לא שמעתי טוב. בסדר. ניקח אסור סר אבן, נחזור משהו. נביא. בסדר, נביא לך שמן. שמן. שוב משנס רבי קלמן יותם, חובש כובעו ונועל מגפיו, השוק הדוהר, קודם ומהר, קדם ודובר והביתה חוזר. לך לזלדה אשתך. שמן. בבקשה. טוב. הנה לך השמן להכין לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה, קמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אשתי היקר, אצלי במטבח, לא נשאר סוכר בעלי היקר, ואיך זה אפשר להכין לביבה, בלי טיפת סוכר. מה בעיות סוכר? עייף רבי קלמן נפשו עצובה, נועל מגפיו וחושב על לביבה, לשוק הוא חוזר, רעב עוד יותר, סוכר הוא קונה והביתה דוהר. הזלדה, הנה הזלדה סוכרתי האהובה, הנה הסוכר הכין לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה. אולי עכשיו היא תכין ליבה. חמה היא לא תכינה לי. אוי רבי קלמן אשתי היקר, שאני חייב לביבו מחר בעלי היקר, אין איך זה אפשר להכין לביבה, שהכוח נגמר. נגמר לו כוח? קודם אמרה לי לתת קמח, שמן, סוכר עכשיו אין לך כוח. אין לך כוח. יפה. זהו. לילה טוב. הנה זה חנזלדה. אני עייפה. חנזלדה תתעוררי. עייפה. לא, זה לא בסדר. לא צריך. לא צריך. אנחנו נכין את הרביבה בעצמנו. לא צריך את החנזלדה. אני לוקח את זה. מכין רביבה לבד. לא צריך. את יכולה לנחול. לא יותר מדי חזק שהרביבה לא תטפח לי. תודה רבה. נכין לבד את זה. נוסיף קצת קמח, קצת סוכר, קצת שמן. זה ללוש. העיקר ללוש, זה כל הסיפור. זה ללוש. הבעיות כוח. אז רבי קלמן חולץ מגפיו, לובש מסיבה, מפשיל שרוריו, ולש מבצק, יוצק ויוצק, צוחק אחרון, שצוחק, ללוש, העיקר ללוש, אוי זה מתנפח, חלזלדה, אוי חלזלדה, בוקר טובה, אינה. חלזלדה תתעוררי. בוקר? מה קרה? לא צריך לצעוק. הגיע בוקר, את ישנת כל הלילה. וואו, מה הכנת? הכנת לי לביבה. את לא מבינה, אני הכנתי לבד. תראה לי מה יצא. תסתכלי.
את לא מאמינה. רבי קלמן. איזה יפה. זה לביבה רבי יפה. קלמן, תראה מה יצא. רבי יצא? קלמן, תראה מה יצא. לא יצא לביבה. תראה מה יצא. יצא סוכריות! אני לא מבינה, אני חושב. איך יצא סוכריות מאמין? כל הכבוד. הורים, שימו לב, שנה הבאה זה תוכן יגיע. והיה אלמנט ההפתעה. כל הכבוד. אנחנו נחלק לכם עכשיו סופגניות.